מזמור עין ה, למנצח אל תשחט, מזמור לאסף, שיר. הודינו לך אלוהים, הודינו וקרוב שמך, סיפרו נפלאותיך. כי אקח מועד, אני משרים אשפוט. נבוגים ארץ וכל יושביה, אנוכי תיקמתי עמודיה סלע. אמרתי להוללים, אל תהולו, ולרשעים אל תרימו קרן, אל תרימו למרום קרניכם, תדברו וצוואר עתק, כי לא ממוצא וממערב, ולא ממדבר הרים, כי אלוהים שופט, זה ישפיל וזה ירים, כי חוס ביד אדוני, ויין חמר מלא מסך, ויגר מזה, אך שמריה ימצו ישתו כל רשעי ארץ. ואני אגיד לעולם, אזמרה לאלוהי יעקב, וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק.